פלנק קלאסי, כדי שתוכלו לסנכרן יותר נכון בין העבודה של שרירי הגב לבין העבודה של הירך. כשאתם הולכים או רצים או באופן כללי מתפקדים בחיי היום יום, צריכה להיות איזושהי שליטה נכונה בשרירים סביב הירך והגב, סנכון, כדי שהתנועה לא תבוא מהגב התחתון, אלא שתייצבו אותה מהבטן ומהישבן ותנועו יותר משרירי הירך. איך עושים את זה? הפלנק הזה, עם הדגשים שאני אתן לכם, בנוי כדי שתוכלו לשלוט יותר נכון בתנועה של הירך, פשיטת הירך, במקביל לאיסוף וייצוב של הגב. ניכנס למנח של פלנק, על הברכיים והעמוד. שימו לב שאני רוצה שהמרחק בין המרפק לברך יהיה יותר גדול מאשר בין הכתף לירך. כלומר, אני רוצה לזוז מעט קדימה עם הידיים. במנח הזה אני רוצה להקשיט ולהוריד את הכתפיים למטה, זה ממש מרגיש כאילו אני פורסת את השכמות רחב. מכאן אני אתחיל לאסוף את הבטן, וזה יניע את האגן שלי לכיוון PPT, סיבוב אגן לאחור. אני רוצה להרגיש שהגב שלי ישר. עכשיו, טעות נפוצה זה להביא את זה מהגב העליון. אני רוצה לשמור את הגב העליון פתוח, משקל לכיוון העקבים, ולגלגל את האגן עד שהגב שלי יחסית שטוח. מכאן מחזיקה מהבטן התחתונה ונעה לפנים. יוצרת פשיטה בירך, אבל לא נותנת לאגן לקרוס, לא לפה ולא לפה. עוד פעם, חוזרת אחורה, מקשיטה, פורסת את השכמות, מכניסה בטן ונעה לפנים, שומרת על הגב ישר. אני ממליצה לכם לחזור על התרגיל הזה כ-5-6 פעמים. המטרה כאן היא לא החיזוק, היא יותר הסינכרון בין עבודת הבטן לפשיטת הירך. זאת אומרת, זו למידה מחדש של המוח.